ב-26/6/97 יצאתי להשתחרר משירות מילואים. נסעתי לכיוון צומת אשדוד. בדרך התפוצץ לי גלגל שמאלי קדמי באוטו, ואז התנגשתי עם הפרצוף שלי בתוך ההגה. התחלתי לדמם, כנראה מעוצמת הכאב איבדתי את ההכרה, ופשוט עברתי לנתיב הנגדי כשהאוטו נוסע במהירות גבוהה יחסית, ומכוניות נוסעות מולי במהירות 100 בכביש מהיר. אוטו ראשון ברח ממני, אוטו שני גם הוא ברח, ואוטו שלישי התנגש בחזיתית, והוא לא ידע בעצם שאני ללא הכרה כבר. נשארתי לקוד בתוך האוטו, והגעתי למצב שנקרא חנק. אז הבנתי ש17 דקות הייתי במוות קליני. לפני 3 חודשים הוא עבר תאונת דרכים קשה ונזרק לצד הדרך. המחלצים כיסו אותו בסדין, משוכנעים שמצא את מותו בתאונה. רופא צבאי אלום שעבר במקרה במקום ערך בדיקה נוספת, וזו התוצאה. הנה, באולפנינו בתל אביב. שרון נחשוני איתנו עכשיו. שלום. שלום וברכה. אז מה, זה באמת אפשר כמעט לומר ברוך הבא מן העולם הבא, נכון? כן, אני פשוט מאבד את ההכרה תוך כדי התאונה. 2 חופשים מגיעים אליי, לא היה לי נשימה, היה לי קצת דופק, עזבים אותי והולכים לשאר הפצועים. רופא צבאי יורד מאוטובוס, שואל למה, הוא עושה לי מה שנקרא טרוקר, מחדיר לי עט לכאן, ממש לתוך הריאות, ותוך כדי שם לי צינור מסוים ומוציא לי דם מהריאות, שם לי מערכת אוויר שנקראת סאקשן, כמו שהבנתי. במהירות של 60-70 קמ"ש, הגלגל התפוצץ, כתוצאה מזה הוא פשוט עקר לי את הזרוע. אחר כך התנגשתי כתוצאה מהניתוק של הכתף בתוך ההגה, הסקתי את האף, הסקתי את כל הלסת העליונה והשיניים, הכרתי את שורש כף היד. וככה איך שאני צועד לכיוון הים, מגיע לחוף, עומד ככה על החוף, עומד ככה על החוף, הייתי לבד שם, ממש לבד. ככה ים ענק, ים כחול, התחלתי לשחות ולהתרחק מהחוף, וזה כזה חום שם, שבאותו רגע להיות במים זה משהו לא רגיל. אני שמח וטוב לי, וכל כך נעים, ואיזה חום בחוץ. ככה אני התרחק מהחוף, פתאום אני ככה מרגיש שמשהו אוחז בי ברגל מתחת למים, ולוקח אותי לכיוון הקרקע. מה זה, לא הבנתי מה זה, לא חיה, לא כלום. וככה אני מנסה להתנטרל מזה, להשתחרר מזה, לא מצליח. הבנתי שנתפסתי במערבולת, ואני רחוק ממש מלמעלה. בדרך כלל אדם מנצל, אני יודע, 10% מהכוחות שלו, ואדם שאדם רוצה לחיות זה 100%. אז התחלתי ממש עם כל הכוחות האחרונים שלי לצאת. הגעתי לאמצע הדרך, וראיתי שאין לי כוח. וירדתי לכיוון הקרקע. פתאום ראיתי את עצמי במצב כזה, שאז היה לי דבר מאוד, מאוד מבולבל. ראיתי שאני 2. מה זה אני 2? ראיתי את הגוף זרוק על הקרקע, זרוק ככה, כמו אדם מת, זרוק על הקרקע, ואני מסתכל עליו. אז לא הבנתי, מה זה, איך אני מסתכל על עצמי? מה הולך כאן? זה כמו שאני למשל עומד במרפסת קומה שנייה, ורואה את הגוף שלי זרוק על הכביש. רגע, מה אני עושה שם? מה זה אני? לא, אז רגע, מה, אני 2? מה הולך פה? מה זה, אני לא מבין. ככה זה, לא. לכן הקדמתי את העניין של גוף נשמה, אתה מבין? כי לא הבנתי, פתאום נכנסתי למצב כזה בלבול, אמרתי, מה הולך פה? זה אני שם, רגע, הנה הידיים שלי, זה העיניים שלי, זה השיער שלי הארוך, זה הבגד ים שלי, זה הרגליים, בוא'נה, זה אני. אז מה, אני 2? איזה בלבול זה היה לי, מדהים. וככה אני רואה את הגוף שלי הולך, ואני כאילו נוסע ממנו. הולך, מתרחק, ורוצה כזה כאילו לחזור. לא הבנתי את המצב הזה. אפילו באותו רגע לא הבנתי שזה נשמה וגוף. לא הבנתי. ממש לא הבנתי. חשבתי, לא יודע, איזה בלבול, איזה סרט. לא הבנתי, זה היה מצב מאוד מאוד מבולבל. לא יודע. פתאום אני ככה הולך, מתרחק, פתאום ככה זה נעמד, כאילו מקומה שנייה עליתי לקומה שמינית. והגוף על הכביש, תחת למים כמובן. ואני מסתכל על עצמי ואני רוצה להיכנס, אני רוצה לחזור, רוצה לצאת מהמצב הזה. ואני רואה שזה לא בשליטתי.
They describe to us how they seem to be drawn into an enclosure of some sort. They often call it a tunnel. And they go through this tunnel quite rapidly, and they come out on the other side into an incredibly brilliant and warm and loving light. Don't know exactly how I entered the tunnel or just at what point, but it was when the guides had asked me, and I said yes, and I feel myself going in an upward motion. The tunnel is not too big, just seemed for one person to go one at a time. It doesn't touch you, or I didn't reach out and touch the walls, but it's black, and I feel myself going up and looking at light, bright light at the end of the tunnel. The next thing I remember is I heard a set of chimes, and as I looked at an angle, probably 35 or 40 degrees, I could see a tunnel. The tunnel was like a spiral, like it was moving whether I was moving or not. Then I began to whisk down it, and I could hear these chimes, but I was in utter peace and utter tranquility. And it was such a stark, dramatic difference between the way that body was and what was happening to that body and this place I was, this utter peace. As I moved closer to the light, I was kept being surrounded and filled with this love of like, I can't describe it except when you haven't seen your parents in a long time. If you've been away from your family, and when you first see your mom and your dad, that feeling when you're a small kid, that feeling that you get. I knew I was safe, I knew everything was peaceful, and I knew it was right. As I came into the tunnel, came through the tunnel, I came into a place much like walking out of a dark room into a bright room, as if my eyes were trying to adjust to this brilliant light. The contrast between the brilliant light of the lightning bolt and the brilliant light that was in the tunnel was another thing that was quite dramatic. Because this light was so brilliant and so bright, it passed through me, it permeated me, it and I became one. בקצה של החושך ראיתי אור. זה היה כמו מנהרה כזאת, ואז הרגשתי שאני נמשכת בכוח מאוד מאוד חזק אל האור, כלומר אני נוסעת במהירות גדולה אל האור, ואחרי כמה רגעים שוב מצאתי את עצמי בתוך האור. ברגע שהגעתי לתוך האור, ראיתי והבנתי שזה לא רק אור, אלא זאת מציאות שלמה, זו הוויה שלמה, או אני לא יודעת איך, אין מילים לתאר את ההוויה הזו, את המציאות הזו, את הישות הזו, ויש בה הרבה מאוד כוחות והרבה מאוד ממדים, זה לא רק אור, וגם האור שיוצא מתוך האישיות הזאת זה אור מאוד פנטסטי ונפלא שאנחנו לא מכירים כאן. And at the end was this incredibly beautiful bright light. I've never seen a light like that anywhere. It was alive, it was breathing, it was real warm and real comfortable and real loving. I wasn't at all afraid, it was wonderful. Then the light became brighter and brighter, and it turned to a pure white light, radiant, beautiful light. And I knew I was in the presence of God. This light, they often tell us that they see relatives or friends of theirs who have already died, who seem to be there to meet them and to greet them and to help them through this transition. Particularly very great thing happened with me. It was that I saw my parents, my real parents, and I understood that they were killed. And they were killed by KGB in Moscow, and I was happy of this. It sounds very ridiculous, but you know, I was happy because I was thought that I was abandoned by them. And I'd lost a girlfriend in the polio epidemic in the 30s. I think it was 38, but I'm not positive of that date. And she assured me that everything was fine and she was happy. And I also saw my grandparents coming to meet me. I had never known my grandfathers. They had both passed away before I was born. But I did know my grandmothers and my mother also. And as Vaya, this baby appears to me. And he says, "Hi, I'm your brother." And I said, "I don't have a brother." And we don't talk as I'm talking to you. There was no way of misunderstanding. It was more like it was mental telepathy.
And he shows himself to me as a small infant, dressed in a cap and a little long dress with a knitted sack over it, booties and socks, and tells me to look me over now and remember how I look this way. And you can tell our Father when you get back, and he'll tell you it happened. And when I was able to talk to him, my dad said, well, I don't know how you knew that, because nobody but your mother and the doctor and I knew about these things.